פיצה. יואבי! תקרי, זה מלא סוכר. נכון, אתם פשוט אוהבים את זה. תחזירי אותי. ממי, כוכבים או חיות? לא זה ולא זה. אבא, זה אוכל מעובד. אבל קל להכין אותו? אז מי ישמור על הבריאות שלנו? גם זה לא. גם זה לא. בואו אחריי. מדקדקים אוף בתנור ועושים לי את היום. קטניות, רק תבחר. יש פה שפע נהדר. 2 דקות השקעה ויש סלט נפלא. רואים, לבחור בריא זאת האחריות שלכם. תארי זה בריא. אוכל מעובד, שמים בצד. למידע, למתכונים ולטיפים, חפשו אפשרי בריא ברשת. בתיאבון ו... בלי